Shabbat Shalom. Invite everyone to take a seat, take a deep breath. We welcome our guests for the Bar Mitzvah. Turn to page 99, Modani. Gratitude for having our soul back in fullness. Modani lefanecha ruach chai vekayam. Modani lefanecha ruach vekayam. שחזרת מנשמתי בחמלה רבה אמונתך שחזרת מנשמתי בחמלה רבה אמונתך Page 102 at the bottom. הריני מקבל עליי מצוות הבורא ואהבת לרעך כמוך הריני מקבל עליי מצוות הבורא ואהבת לרעך כמוך. Please rise. The morning blessings, Birkat HaShachar, page 103. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לשכל ונתן בן יום ולילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בן סלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בן צדיק. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עברי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם כביש חרומים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם רוגע ארץ עד המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מצחני גבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל תגבורה. ברוך אתה אדוני ברוך אתה אדוני מלך העולם הנותן ליעד כוח. ברוך אתה אדוני מלך העולם המלך וששת הנותן ליעד כוח. בתורתך וחלקים ובסותך והתקיים ותחל ועבירה חובד ישראל תעבד לך ותננו היום ובכל יום לחן ולחסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל רעינו ותגמלנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומר חסדים טובים לעמו ישראל. Please remain standing to page Zimra, page 122. ברוך שאמר והיה העולם ברוך הוא ברוך סבל שליט ברוך אומר ברוך סבל ברוך זולקי ברוך מרמרס ברוך מנחם על הבירים ברוך משלם שכר טוב וליה ברוך חי לעד וגם לנסה ברוך מועצים ברוך שחלקנו מעולם העילה ברחמן מעולם בפעם ושובח ושמוע סדבה ונשאר נלך ונשבחך ונפארך ונמניחך ונזכך יחיד חי מלך משובח ומפרדה את שמו גדול. ברוך אתה אדוני מלך לעולם התשבחות. May be seated. We turn to page 132. Hodu l'Adonai Kito.
הודו לאדוני כי טוב, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, הודו אלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני האדונים, הודו לאדוני האדונים, כי לעולם חסדו, לעושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חסדו. לעושה השמיים בתבונה, לעושה השמיים בתבונה, כי לעולם חסדו, ולוקח הארץ על המים, כי לעולם חסדו. לעושה אורים גדולים, לעושה אורים גדולים, כי לעולם חסדו. את השמש לממשלת ביום, כי לעולם חסדו. את הירח וכוכבים, לממשלות בלילה, כי לעולם חסדו. למכה ישראל לבחוריהם, כי לעולם חסדו. ויוצא ישראל מתוכה, ויוצא ישראל מתוכה, כי לעולם חסדו. ביד חזקה ובזרוע נטויה, כי לעולם חסדו. לגוזר ים סוף לגזרים, לגוזר ים סוף לגזרים, כי לעולם חסדו. וביא ישראל אל בתוכו, כי לעולם חסדו. ונהיה פרעה וחילו בים סוף, ונהיה פרעה וחילו בים סוף, כי לעולם חסדו. למוליך חמו במדבר, כי לעולם חסדו. למכה מלכים גדולים, למכה מלכים גדולים, כי לעולם חסדו. ויהרוג מלכים אדירים, כי לעולם חסדו. לסיחון מלך האמורי, לסיחון מלך האמורי, כי לעולם חסדו. ונעור מלך הבשן, כי לעולם חסדו. ונתן אותם לנחלה, ונתן ארצם לנחלה, כי לעולם חסדו. נעלה לישראל עדו, כי לעולם חסדו. שבשפלנו זכר לנו, שבשפלנו זכר לנו, כי לעולם חסדו. ויפרקנו משרנו, כי לעולם חסדו. נותן לחם לכל בשר, נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו. מזמור שיר ליום השבת, page 134. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך היום. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל עלי היגיון בחילות. כי שימחת לפעולך ומעשה ידיך לנר. מה גדלו מעשיך אדוני מאור כוח שמותיך. איש כבר לא ידע עשי, לא יבין זאת. אפרח רשעים כמו עשב היציצו כל מלא עוול. איש המדם הרעה ואת המרום מעולם עולם. הנה אוהבך אדוני, הנה אוהבך יום וידעו.
יתברכו כל פועלי הארץ. אתה בקרן פנים עלותי ושמן רענה. ואתה בדלי בשוליים, בקמים עליהם תשמע לאוזניים. צדיק אתה יפרח, יארז בלנון יזכה. שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. הון ינומון בשיבה, דשנים רעננים יהיו. להגיד יש על אדוני צורי ולא עוולה תבוא. אדוני מלאך גאות לבש, לבש אדוני עוזית הזהב. אף תיכון תבל בל תימות. נכון כי שכה מאז מעולם אתה. נשאו נערות אדוני, נשאו נערות קולה. יישאו נערות דוחיה מקולות מים רבים. אדיר עם משברי ים, אדיר במרום אדוני. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש. לביתך נאווה קודש אדוני, לאורך ימים. Page 136. אשר יושבי ביתך עוד יהללוך סלע. אשרי העם שככה לו. אשרי העם שאדוני אלוהיו. אשרי יושבי ביתך. אשרי יושבי ביתך. תהילה לדוד, הרו ממך אלוהי המלך, וברך שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך, כבוד להשמך לעולם ועד. גדול אדוני מעולל מאוד, ולגדולתו אין קטר. דור לדור ישמע מעשיך, גבורותיך יגידו. הדר כבוד הודיך ודברי נפלאותיך שיחה. עזוז נורותיך יאמר, וגדולתך ספרנה. זכר רב טובך יביאו, וצדקתך ירננו. חנון ורחום אדוני, רחפיים וגדול חסד. טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. יודו חנוני כל מעשיך, וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמר, וגבורתך ידברו. להודיע לבני אדם גבורותיו, וכבוד הדר מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים. לכל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. פותח את ידיך, ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו, ובחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. רצון ירב יעשה, ואת שבעתם ישמע ויושיעם. שומר אדוני כל אוהביו, את כל השעים ישבין. תהילת אדוני ידבר פיו, יברך כל בשר שם קודש עולם ועד. ואנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם. הללויה. הללויה. Page 141. Hallelujah, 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 hallelujah. הללויה, הללויה בקודשו, הללו בקיע עוזו, הללו בגבורותיו, הללו כרוב כבודו, הללויה, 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 Hallelujah, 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 בתק השופר, hallelujah, בנבל וכינור, hallelujah, בתוף ומחול, hallelujah, במינים ועוגה, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
בצלצל שמה, הללו בצלצל תרועה, כל הנשמה תהלליה, הללויה, הללויה, כל הנשמה תהלליה, הללויה, הללויה, כל הנשמה תהלליה, הללויה, הללויה. ברוך ה' לעולם אמן, ברוך ה' ציון שוכן ירושלים, הללויה, ברוך ה' אלוהינו ישראל אשר נפלאות לבדו, וברוך שם כבודו לעולם ומלא תודות כל העץ, אמן ואמן. Turn now to Shachar Avakeshcha, page 101, the second half of the page. שחר אבקשך, צורי ומשגבי, ארוך לפניך, שחרי וגם ערבי, לפני גדולתך, כי אינך תראה כל מחשבות ליבי, אז אשר יוכל הלב והלשון לעשות ומקום רוחי בתוך קרבי, אנוש על הולך ועוד תהיה נשמע נשמת כל חי, page 145. נשמת כל חי, תברך את שמך אדוני אלוהינו, ברוח כל בשר תפאר ותרומם זכרך מלכנו תמיד. מן העולם ועד העולם אתה וממלכתך אין לנו מלך ואלוהינו מושיע. מודה ומציל, מפרנס ומרחם בכל עת צרה וצוקה, אין לנו מלך אלא אתה. אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה הכל בריות אדון כל תולדות. המעולם ורב תשבחות, המנהג עולמו בחסד ורצה ורחמים, אדוני לא ינום ולא יישן. המעורר ישנים והמקיץ נגמים, והמסיח חילמים והמתיר אסורים. הסומך נופלים והזוקף כפופים, לך לבדך אנחנו מודים. פינו עלי שרק חייו, ובשוננו ירק המון גלה, בשפתותינו שבח כמרחבי רקיע. וניננו מלוך השמש אין רגלינו חלום, ולברך את שמך לחיים ולפלפליו ולברך מצרים גרתם ותרפליתם זרם זנתם וזנתם ממצרים נותנו אלוהינו את אביב. רוח ונשמה שנפחת באפינו ונשמה ששמת בפינו, עיניהם ידעו יברכו וישמחו ויפארו וירוממו ויעריצו ויקדישו את ציבור כל לשון הרע תשבע וכל החמור כדבר שכתוב כעל עצמותיי תאמר מי ידמה לך ומי ישווה לך ומי יערוך לך
האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, בונה שמיים וארץ. נהללך ונשבחך ונפארך ונברך את שם קודשך, כאמור לדוד, ברכי נפשי את אדוני, בכל קרבי את שם קודשו. בתעצומות עוזך, הגדול בכבוד שמך, הגיבור לנצח והנורא ונוראותיך, המלך היושב על כיסא רם ונישא. מרום וקדוש שמו, וכתוב רננו צדיקים באדוני, לישרים נאווה תהילה. בפי ישרות תהילה, ובדברי צדיקות תהילה, ובלשון חסידות תהילה, ובקרב קדושים תהילה, ובמקהלות רבבות עמך בית ישראל, ברינה יתפאר שמך, מלכנו בכל דור ודור. שכן שכן כמובן כל היצורים לפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואימותינו, להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להגר, לברך, לערב ולקהלס על כל דברי שירות, ותיש בחור. דוד בן ישי, עבדך, אוי משיחך, השתבח שמך לעד מלכנו, רמת לשמוע לבזבן הזמן שלנו, נצח גדולה וגבורתנו. ברכות והודעות מעתה ועד עולם, ברוך אתה אדוני, אל מלך גדול, ותשבחות אל העלאות אותות הנפלאות, הבוכה בשירי זמרה המלך, אל חיי העולמים. יתגדל ויתקדש מרבה, בעלמא דברה כאילו תב ימליך מלכות בחייכון ובימכון ובככל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך אליו ימי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמו לקודשה בריחו, לאלה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן ועלמה, ואמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר אור וחושך, עושה שלום ובורא את הכל, לבוא ידוך וכל ישבחוך וכל ידוך.
אין כרכך ואין זולתך אפס בלתך ומדומה לך אין כרכך אדוני אלוהינו בעולם הזה ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא אפס בלתך גואלנו לימות המשיח ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. Eladon, page 151. אלדון על כל המעשים ברוך הוא מבורך בפי כל נשמה גודלו וטובו מעלה לעולם דעת ותבונה סובבים אותו המתגאה על חיות הקודש ונתר בכבוד המרכבה זכות ומישור לפני חיסון חסד ורחמים לפני כבודו טובים מאוד שברא אלוהינו יצרם בדעת בבינה ובהשכל כוח וגבורה נתן בהם להיות מושבים בקרב תבל אלים זיו ולפיקינם נהזיבם בכל העולם שמחים בצאתם וששים בבואם עושים במה רצון קונם רצון קונם פרא וכבוד נותנים לשמות צהולה ורינה לזכר מלכותו קרא השמש במזרחו והתקין סורת הלבנה סורת הלבנה שבע נותנים לו כל צבע מרום שבע נותנים לו כל צבע מרום תפארת וגדולה שרפים באופנים שרפים באופנים וחיות הקודש Page 152. Le'al asher Shabbat mitzvah l'ma'asim b'yom hashmini. Roly yom hashvat l'shem l'shem שבת טוב להודות לאדוני וכך יפעלנו ולכולל כל יצורם שבח יקר אולי תנו תתברך מושיענו לשבח מעשה ידיך ועל מאור שעשית יפארו חסרה Page 153. Tifarach Zorenu Malkeinu V'Golenu Yishtabach Shimcha Le'al Malkeinu Yotzer Kulam Ahovim, Kulam Berurim, Kulam Giborim Ve'chulam Osim Merav Ratzon Konam Ve'chulam Potchim Et Pihem Mikdusha V'Torah V'Shira V'Zimra V'Archim V'Shavchim Barim U'Artzim U'Makdishim U'Mamlichim שמע אל המלך הגדול הגיבור הקדוש מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח בשפה ברורה בנים הקדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש קדוש אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו יופנים חיות הקודש ברעש גדול מתנסים לעומת שרפים לעומתם משבחים
ואומרים ברוך כבוד אדוני כבוד אדוני ממקומו. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כמו עליהו שעורים גדולים כי לעולם חסדו אור חדש על ציון תהיה ונזכה כולנו מהרה לאורו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות 154 רבה רבה אבינו לשעדו ואהבה כנפות הארץ ותוליכנו קומים יולדתנו כי פורען ישועות אתה ובנו בחרת עם כל הלשון וקרבתנו לשמך גדול סלע באמת להודותיך וללכתך באהבה ברוך אתה אדוני המחיה ישראל באהבה. ונורא וידיר מתוקם קובל וטוב יפה דבר הזה עלינו למועד אמת אלוהי עולם מלכנו צור יעקב מגן אישנו לדור ודור קיים ושמו קיים וכיסאו נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת ודבריו חיים וקיימים ומלך מדהים. אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו מלכנו מלך אבותינו ואמותינו גואלנו גואל אבותינו ואמותינו יוצרנו צור ישועתנו עודנו הצילם אלם את שמך אין אלוהים זולתך עזרת העולם אבותינו ותן העולם מגן ראשי ובחור דור ודור ואלו מעולם
ונישא גדול ונורא, משפיל גאים ומגביה שפלים, מוציא אסירים ופודה ענבים, ועוזר העלים, ועונה לעמו, ושעה מרב, תהילות לאל עליון, ברוך הוא ומבורך, משה ומרים ובני ישראל, להרב ושירה ושמחה רבה, ואמרו כולם, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה, שירה חדשה שמחו גאולים, לשמך על שפת הים, יחד כולם הודו והמליכו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. ישראל קומה בעזרת ישראל, עובדי חינוך יהודה וישראל, ועלינו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 159. אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור הנורא, אל עליון, גומר חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גואל לפני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן, אדוני מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיים את אמתה, רב להושיע, מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיים מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, מקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות ומדומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיה המתים. לקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו לשמם, ככתוב על יד נביאיך, דקרזה קדוש, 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ קדוש, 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק, משמיעים קול, מתנשאים לעומת צרפים, לעומתם ברוך יאמרנו, ברוך כבוד אדוני
כבוד אדוני ממקומו, ממקומך, מלכנו תופיע, ותמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון, בקרוב בימינו, לעולם ועד תשכון, אוי תתקדש ותתקדש בתוך ירושלים עירך לדור ודור ולנצח נצחים ולנו תראנה צדקך אוי אוי בשיריהם עוזך על ידי דוד משיח צדקך. ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור. אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור. הללויה לדור ודור. נגיד גודלך ולנצח נצחים, קדושתך נקדיש בשבחך אלוהינו, מפינו לא ימוש לעולם ועד, כל מלך אדוני קדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
167. גדל והתקדש מרבה, ועלמא יברך כראותי וימליך מלכותי וחייכון וביומכון, וחי לכל בית ישראל וערב בזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך, לעולם ועל מרבה יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ותרומה וינשא ויתהדר ויתעלה ויתלוש וקודשה ברכו לעילם מכל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמים בן ועלמים אמן. תתקבל צלותיהון ובאותיהון לכל ישראל קודם אבוהון דיבי שמיה ואמרו אמן. שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל אמרו אמן. ונושא שלום בברומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. As we turn to the Torah service beginning on page 168, I'd like to invite Lev Roda to come and join us and lead us. Dvar Torah, he will be called up as a bar mitzvah to read the Torah in a few minutes. Once again, 168. ואלוהים אדוני ואין כמעשיך מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור אדוני מלך אדוני מלך אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום אב הרחמים היטיבה ברצונך את ציון תבנה ירושלים כי בך לבד בטחנו מלך אל רם ונישא אדון עולמים. ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך כי בציון תצא תורה כי מציון תצא תורה אדוני מירושלים ברוך שנתן תורה ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו.
Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. Gadlu Adonai iti, Uromema Shemo Yachdav. לך אדוני הגדולה, הגדולה, והתפארת והנצח והעוד, כי כל בשמיים ובארץ, כי כל בשמיים ובארץ. לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל ראש, מפיהם, מפיהם יבורך ישראל, מפיהם, מפיהם יבורך ישראל. אין עתיד כאדוני, אין ברוך כבן עמרם, אין גדולה כתורה, אין דורשיה כישראל. מפיהם, מפיהם יבורך ישראל, מפיהם, מפיהם יבורך ישראל. אין בדור כאדוני, אין ותיק כבן עמרם, אין זכייה כתורה, אין חכמיה כישראל. מפיהם, מפיהם יבורך ישראל, מפיהם, מפיהם יבורך ישראל. אין טהור כאדוני, אין ישר כבן עמרם, אין כבודה כתורה, אין רמדיה כישראל. מפיהם, מפיהם יבורך ישראל, מפיהם, מפיהם יבורך ישראל. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו, אדום רגליו קדוש הוא. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. Early in this week's Parsha, Ki Tavo, we read the following. Hayom hazeh Adonai Elohecha nitzavcha la'asot et hachukim ha'ele ve'et hamishpatim v'shamarta ve'asita otam b'chol levavcha u'b'chol nafshecha et Adonai ha'amarta hayom lihiyot lecha l'Elohim v'lalechet b'drachav. Your God, Adonai, commands you this day to observe these laws and rules. Observe and practice them faithfully with all your heart and with all your soul. You have affirmed this day that Adonai is your God, in whose ways you will walk. We know what we are supposed to do. We know what God asks of us. Do justice, love mercy, walk humbly with your God. Speak up for the stranger, the widow, the orphan. Honor our parents and elders. Teach our children and raise up the next generation. Mark holy time. See the divine in each living being. Protect the waters and lands upon which all life depends. Knowing something, however, doesn't mean it automatically translates into action. In many ways, we're like my 6-year-old daughter. She knows the morning routine. Get up, get dressed, eat breakfast, get out the door. But does that mean she does it? Some days yes, and some days no. The expectation stays the same, day in and day out, but each day requires new motivation, new commitment,
Each day is a new chance to build a habit, create a practice, to choose again. So too for us. In commenting on our verse, Hayom hazeh Adonai Elohecha mitzavcha, your God Adonai commands you this day. Rashi teaches that the mitzvot, the commandments, should be to each of us each day as if they are new, as though we receive the commandments that very day, today, for the first time. His commentary builds on the teaching in Midrash Tanchuma, where it's written that regarding the word Hayom, today, this day, it should be understood just as Moshe spoke to Israel and said, on each and every day, let the Torah be as dear to you as if you had received it this day from Mount Sinai. Hayom, today. The teachings of the Torah are just as relevant, just as urgent, just as necessary, and just as dear as they were when they were first given on Sinai. The verse continues, you have affirmed this day that Adonai is your God in whose ways you will walk. Every day we accept the teachings of the Torah and enter into the covenant with God as if for the first time. Hayom, today, each day, we reestablish our relationship with God. Hayom, today, each day, we reaffirm that we will walk in God's ways. Every morning, we get up and we have a choice. Are we going to live according to the values we hold dear? Are they going to guide us in the many choices we make throughout the day, in the smallest interactions? Are we going to translate our knowledge of what God wants from us into real action in all of the small and big moments that take place from now until this day ends? We know what Adonai commands us this day, and the next, and the next. The challenge is how to commit ourselves faithfully to these principles with all our heart and with all our soul. It is one thing to know what God asks of us. It is quite another to walk in God's ways, day after day. And yet this is precisely what God calls on us to do. V'shamarta v'asita otam, v'chol levavcha u'v'chol nafshecha. Observe and practice the mitzvot faithfully with all your heart, with all your soul. We know what God wants from us. Lift up the poor, welcome the stranger, see the dignity, the divine spark in each person. The call is to consistently protect these values and to practice them, to live and act and speak and choose according to that which we know to be good and right, even when we'd rather be doing something else, even when it is inconvenient, even when we don't benefit in any visible way. The command is to commit to this every day with our intellect and our passion, with our whole beings. B'chol levavcha u'v'chol nafshecha. Later, our parsha makes a promise. If we do this, if we heed God's call to live according to the teachings of the Torah, if we care for others and act justly and honor the holiness in all of creation, then God will bring blessings upon us and upon the land. But watch out, our parsha warns. If we do not heed God's call, if we care only for ourselves, if we plunder and destroy and abuse our power, if we abandon the teachings of our Torah, then God will bring curses upon us and upon all the land. Is this how it really works? We can understand the appeal of such a system. We all want the good stuff. Just tell us what to do, God, so we can have the blessings, so our lives will be blessed. And while you're at it, God, punish those who are mean or greedy and show us who's really in charge. In a world where so much seems to be going wrong, where so much is uncertain, it would be reassuring to believe in a God who had it all under control.
a God who rewards good and punishes evil and has a plan. It would be nice to have a clear roadmap that would guarantee a life of blessing. And yet there is no guarantee. Perhaps the biblical system of blessings and curses represents a fantasy. The author of Deuteronomy's wish for what the world could be or should be. But that's not the way the world is. You know it, and I know it. So much is out of our control. So many good people have suffered terribly. There is no reward for doing the right thing, no guarantee that acting with goodness means blessings will follow. It's just not how the world works. It's just not how God works. Or maybe it is. Maybe our actions do matter. Maybe God works through us. Maybe it's on us to build a just society or face the curses and the consequences that injustice brings. Maybe it's on us to make connections, build relationships, and show love, or face the curses and the consequences that fear and isolation bring. Maybe it's up to us to create the blessings. In the second paragraph of the Shema, we read a selection of verses from Deuteronomy that mirror the blessings and curses from this week's Parsha. Just the first line reads, V'haya im shema tishma'u el mitzvotai asher anochi mitzavcha etchem hayom. If then you listen and really hear the commandments that I enjoin upon you this day, loving Adonai your God and serving God with all your heart and soul, I will grant the rain for your land in season, the early rain and the late. You shall gather in your new grain and wine and oil, and I will also provide grass in the fields for your cattle, and you shall eat your fill. But take care not to be lured away to serve other gods and bow down to them. For God's anger will flare up against you, and Adonai will shut up the skies, so there will be no rain, and the ground will not yield its produce. And you will soon perish from the good land that God is assigning to you. In trying to understand this passage, Rabbi Arthur Waskow teaches the following. Some people have objected to it on the grounds that it seems to promise direct rewards for good behavior and punishment for bad behavior, and thus is belied by our life experience. Indeed, it has been dropped from a number of contemporary Sidurim. Can we learn anew from this passage, Waskow asks? On the one hand, at the level of individuals, it is certainly true that the life process in which we walk and breathe often does not let us reap what we sow. Nonetheless, individuals who put out love and justice into the world are somewhat more likely to bring love and justice back than those who put out anger, hatred, or fear. But it is certainly not a one-to-one certainty, as the book of Job and the Holocaust remind us. He continues, but at the level of societies as a whole, and I think there is much more truth to the second paragraph of the Shema in this way. It is this society as a whole to whom it is directed. The pronouns are second person plural. I read the second paragraph as saying, if you listen, really listen to the teachings of God, the breath of life, then the rains will fall, as they should. The rivers will run, the heavens will smile, and the good earth will feed you. But if you shatter the harmony of life, if you chop the world up into parts and choose one or a few to worship, like gods of wealth and power, greed, the addiction to do and make and produce, without pausing to be and make Shabbos, then the breath of life will come as a hurricane to shatter your harmony. The rain won't fall, or it will turn to acid. The rivers won't run, or they will overflow, because you have left no earth where the rain can soak in. And the heavens themselves will become your enemy.
The ozone layer will cease shielding you. The carbon dioxide you pour into the air will scorch your planet, and you will perish from the good earth that the breath of life gives you. So therefore, set these words and deeds in your heart and in every breath, and carry them in every act toward which you put your hands, and make them the pattern through which you see the world. This reading of the second paragraph of the Shema and of the biblical framework of blessings and curses in general is particularly resonant this Shabbat. As children and teens around the world skipped school yesterday to protest the lack of action on climate change and publicly declared their belief that what we do matters. Our society and our planet will be blessed or cursed by the choices we make on a daily basis. It is up to us. Maybe this is the roadmap we've been waiting for. Each morning we can make it part of our routine to ask, how can I walk in God's ways with all my heart and all my soul, hayom, today? How can I bring blessings to the world and contribute to a more just society, hayom, today? What is my responsibility, my opportunity, my challenge to push back against the curses of greed and consumption, environmental degradation, hayom, today? And each evening we can look back and see how we did and prepare ourselves for tomorrow. It is said that each evening before he went to sleep, the 18th century Hasidic master, Rabbi Levi Yitzchak of Berdichev, would take a cheshbon hanefesh, an accounting of the soul. It was his nightly custom to examine his thoughts and deeds from the day. If he found some blemish, he would say to himself, Levi Yitzchak will not do that again. And then he would chide himself, Levi Yitzchak, you said the same thing yesterday. And then he would reply, yesterday, Levi Yitzchak did not speak the truth, but today he speaks the truth. Some days we'll make better choices than others. On the days when we fail to live up to God's call, and there will be days, sometimes many, when we fail, on those days we'll know that tshuva is possible, that repentance and change are possible. We will know that tomorrow is another day, another chance to try again. We know what God wants from us. We know we can translate God's call into action. We can keep trying each and every day to walk in God's ways, the ways of justice and love. Particularly now as we prepare for the spiritual work of the Yamim Noraim, the call is as urgent as it has ever been. It is up to us to create the blessings our lives and our world so desperately need. It is up to us, and there is no day like today. Shabbat Shalom. Reading this morning, Parshat Kitavo is on page 1146. Once again, 1146, beginning with verse 11, where it says Chamishi. ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמר אמן. כל הבו גודל לנתנו כבוד לתורה. תעמוד משפחת בר המצווה לעלייה ראשונה ברוך שנתן תורה לעמו ישראל וקדושתו. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם. חיים כולכם היום. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים,
ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויצב משה את העם ביום ההוא לאמור, אלה יעמדו לברך את העם על הר גריזים, בעוברכם את הירדן, שמעון ולוי ויהודה ויששכר ויוסף ובנימין, ואלה יעמדו על הקללה בהר עיבל, ראובן גד ואשר וזבולון דן ונפתלי, וענו הלוי, ואמרו אל כל איש ישראל כל רם, ארור, ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכה טובת אדוני, מעשה ידי חרש ושם בסתר, וענו כל העם ואמרו אמן. ארור מקלבי ואמו ואמר כל העם אמן. ארור משיג ורעהו ואמר כל העם אמן. ארור משקה עיוור בדרך ואמר כל העם אמן. ארור מטה משפח יתום ואלמנה ואמר כל העם אמן. ארור שוכב עם אשת אביו כי גילה כנף אביו ואמר כל העם אמן. ארור שוכב עם כל בהמה ואמר כל העם אמן. ארור שוכב עם אחותו בת אביו ובת אמו ואמר כל העם אמן. ארור שוכב עם חותנתו ואמר כל העם אמן. ארור מכה רעהו בסתר ואמר כל העם אמן. ארור לוקח שוחד להכות נפש דם נקי ואמר כל העם אמן. ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם ואמר כל העם אמן. והיה אם שמוע תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמור לעשות את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום, ונתן לך אדוני אלוהיך עליון על כל גויי הארץ, ובאו עליך כל הברכות האלה והשיגוך, כי תשמע בקול אדוני אלוהיך, ברוך אתה בעיר וברוך אתה בשדה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. יעמוד, יעמוד, יעמוד הבחור הבר מצווה, לב בן יונתן ואסתר, עלייה שנייה חזק. ברכו אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. ברוך פריבתך ובפרי אדמתך ובפרי בהמתך, שגר על אפיך ואשר רצונך. ברוך תנך ומשרתך, ברוך אתה בבואך וברוך אתה בצאתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת בחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו העולים לעלייה השלישית. We call to the third aliyah, those who mark a yortzeit this coming week. Please come up. Right here.
אשר נתנו כל אבינו ונתנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ייתן אדוני אויביך הקמים עליך ניגפים לפניך. בדרך אחד יצאו עליך ובשבע דרכים ינוסו לפניך. יצב אדוני איתך את הברכה ואשמך ובכל משלח ידך ובערכך בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך. יקימך אדוני לעולם קדוש כאשר נשבע לך. כי תשמור את מצוות אדוני אלוהיך והלכת בדרכיו וראו כל עמי הארץ כי שם אדוני נקרא עליך וראו ממך ותראך אדוני לטובה בפרי בנך ובפרי בהמתך ובפרי אדמתך על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיך לתת לך. אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נתן לתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. יעמדו העולים לעלייה הרביעית. We call to the fourth aliyah. Those who wish to recite the Misheberach for someone who is ill. יפתח אדוני לך את אוצרו הטוב את השמיים, לתת מטר ארצך בעיתו ולברך את כל מעשי ידיך, והלווית גויים רבים ואתה לא תלווה, ונתנך אדוני לראש ולא לזנב, והיית רק למעלה ולא תהיה למטה, כי תשמע אל מצוות אדוני אלוהיך אשר אנוכי מצווך היום לשמור ולעשות, ולא תסור מכל הדברים אשר אנוכי מצווה אתכם היום ימין ושמאל, ללכת אחרי אלוהים אחרים לעובדם. אמן. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, אמותינו שרה, רבקה, רחל ולאה, הוא יברך וירפא את כל החולים. קדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, להחזיקם ולרפאותם, וישלח להם רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים. חזק את ידי העוסקים בצורכיהם, שבת עם לזעוק ורפואה שלמה קרובה לבוא, השתה מעגלה ובזמן קריב, וכי יהי רצון ונאמר אמן. רפאסירי אל נאמן כי אתה רופא אומן, רפאסירי אל נאמן כי אתה רופא אומן, את ראשי שור חלשי ותן כוח לנפשי,
בנפשי הקושי שוב נפשי ותן כוח לנפשי בתשער הרחמים רם שוכן במרומים עלה עבדך סין חסדך אל מרחם בלעדך אל חי רצה תפילתי וחושה לעזרתי במהרה דרכיה לעם בן הגבירה You may be seated. Continue with the fifth aliyah. It's a long aliyah that begins on page, at the very bottom of page 1150. And contains the tochecha, contains the all the curses that Erin referred to today's parasha. It will be read in a soft voice that is traditional. Some Hasidic rabbis actually told the Torah readers to read it in very, very loud voice. And they said people should hear what will happen if they don't follow the Torah. But the tradition in most congregations is to read it in a soft voice, so as not to produce too high, to bring up our anxiety and our fear. And I'm going to take a break from this aliyah after a few years. And Freddie actually volunteered. Amon, Ephraim Shlomo, Ben Gedalia, Miriam Charlie, לעלייה חמישי. Es Adonai HaMavarach Baruch Adonai Hamrach Le'olam Va'ed Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar Banu Mikol Amen V'Nasam Lanu Es Toraso Baruch Atah Adonai Nosein HaTorah Amen v'haya im lo tishma b'kol Adonai Elohecha לשמור לעשות את כל מצוותיו וחוקותיו אשר אנוכי מצווך היום ובאו עליך כל הקללות האלה והשיגוך ארור אתה בעיר ואתה בשדה ארור תנך ובשעותיך ארור פרי דינך ופרי אדמתך שקרבתך באשתרות צונך ארור אתה בבואך ואתה בצאתך ישלח אדוני בך את מארה את הנום את הניכרת בכל משלח ידך אשר תעשה עד ישמתך וידך מהר מפני רומרך אשר עזבתני ידבק אדוני בך את הדבר עד חלותותיך מעט אדם אשר אתה בשבה לרשתה יקחה אדוני בשחפת ובקתך טובת הלכת ובחרחור ובחרב בשידפון ובירקון ודפלוך עד עובדך והיו שמך אשר ראשך נחושת בארץ אשר תחתיך ברזל ייתן אדוני את מתרצך אבוק ועפר מן השמיים ירד עליך עד ישמתך ייתנך אדוני ניגח לפני אויביך ודרכך תצא אליו לשבע דרכים תנוס לפניו והיית בזהבה לכל הארץ ממלכות הארץ והייתה מדברתך למאכל לחרוב השמיים למטה הארץ ואין מחביר יקחה אדוני לשכין מצרים ובת חורים ובגרה ובחרס אשר לא תוכל להרפא יקחה אדוני בשיגעון ובעיוורון ותימהון לבד והיית ממשש בצהריים כאשר ימשש העיוור באפלה ולא תצליח את דרכך והיית אך חשוב בגזול כל ימים ואין מושיע אישה תארס ואיש אחר ישכבנה ותבנה ולא תשב בו כרם תיטע ולא תחללנו שורך תפוח לעיניך ולא תאכל ממנו כמרך גזול מלפניך ולא ישוב לך צונך נתנו לידך ואין לך מושיע בניך ובנותיך נתונים לעם אחר ועיניך רעות וחולות עליהם כל היום ואין לאל ידיך
ויאמתך בכל יגיעך יאכל עם אשר לא ידעת והיית רק אשוק רצוץ כל הימים והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה לקחה אדוני בשכין רע על הברכיים ועל השוקיים אשר לא תאכל הרעת מכך רכך ועד קודקודך לך אדוני אותך ואל מלכך אשר תקים עליך אל גוי אשר ידעת אתה ואהבתך ועבודתך ועבדת שם אלוהים אחרים עץ ואבן והיית לשמה למשל ולשתינה וכל העמים אשר ינהגך אדוני שמה זרע ופוצי השדה ומעט אסוף כי יחסר לנו הרבה כרמים תיטע ועבדת ויין לא תשתה ולא תגור תפרוק לנו התולעת זיתים יהיו לך בכל גבולך ושמן לא תעשו כי ישב זיתך בנים ובנות תוליד ולא יהיה לך כי ילכו בשבי כל עצך פרי אבנתך ירשת צבא צהל הגר אשר בקרבך יעלה עליך מעלה מעלה ואתה תרד מטה מטה הוא ילדך ואתה לא תרבנו הוא יהיה לראש ואתה תהיה לזנב ובאו עליך כל הקללות האלה ורדפוך והשיגוך עד ישמדך כי לא שמעת בכל אדוני אלוהיך לשמוע מצוותיו וחוקיו אשר ציווך והיו לך לאות ומופת ובזרעך עד עולם תחת אשר לא עבדת את אדוני אלוהיך בשמחה וטוב לבב מרוב כל ועבדת את אויביך אשר שלחנו אדוני בך בך ברעב ובצמא ובעירום ובחוסר כל ונתן ולברזך צווארך עד בשבילו אותך יישא אדוני איתך גוי מרחוק מכסה הארץ אשר יראה אשר גוי אשר לא תשמע לשונו גוי אז פנים אשר יושא פנים לזרקיהם ונער לא יכול ופרי בהמתך ופרי אמתך עד משענתך אשר לא ישיר לך דגן תירוש ויצהר שקל ערפך ואשתרות צונך עד האבידו אותך והצע לך בכל שעריך עד במקומותיך הגבוהות הבצורות אשר אתה פותח בהן בכל ארצך והצע לך בכל שעריך בכל ארצך אשר נתן אדוני אלוהיך לך ואכלת פרי בטנך בשר בניך ובנותיך אשר נתן לך אדוני אלוהיך במצור ובמצור כאשר הציג לך אויביך ואיש הרח בך והענוגה מאוד תראה עינו ואחיו ואשת חיקו ויתר בניו אשר יותיר מתי ואחד מהם בשר בניו אשר יאכל מבלי שלו כל במצור ובמצור כאשר יציג לך ויבחר בכל שעריך הרך בך והענוגה אשר לא נסתכף לך הצג על הארץ מתנהג מרוב תראה עינה לאיש לקה ובינה וביתה ובשלייתה היוצא מבין רגליך ובבניך אשר תראה כי תאכלם בחוסר כל בסתר במצור ובמצור כאשר יציג לך אויביך בשעריך אם לא תשמעו לעשות את כל דברי התורה הזאת הכתובים בספר הזה ליראה את השם הנכבד והנורא הזה את אדוני אלוהיך ויפרע אדוני את מכותיך ואת מכות זרעך מכות גדולות ונאמנות וכל רעים ונאמנים והשיב בך את כל נדרי מצרים אשר יכרת מפניהם ודווקא בך גם כל חולי וכל מכה אשר לא כתוב בספר התורה הזאת יעלם אדוני עליך עד ישמדך ונשארתם במתי מעט תחת אשר היתם בכוכבי השמיים לרוב כי לא שמעת בכל אדוני אלוהיך והיה כאשר שש אדוני עליכם להטיב אתכם, להרגות אתכם, כן יסיס אדוני אליכם, להעביר אתכם ולהשמיד אתכם, וניסחתם מעל האדמה אשר אתה בשמה לרשתה. והפיצך אדוני בכל העמים, מקצה הארץ ועד קצה הארץ, ועבדת שם אלוהים אחרים אשר לא ידעת. אתה ואבותיך מצווה אבן, ובגויים ההם לא תרגיע ולא יהיה מנוח לך רגליך, נתן לך לא שם. לבקש וליון עיניים ותעבור נפש והיו חייך תולים לך מנגד ובחרת לילה ביומם ולא תאמין וחייך בבוקר תאמר מי ייתן ערב ובערב ייתן מי ייתן תאמר מי ייתן בוקר מפחד לבבך אשר תפחד ממראה עיניך אשר תראה ושיבך אדוני מצרים באו להיות
בדרך אשר אמרתי לך, לא תוסיף עוד לראותה, והתמכרתם שם לאויביך לעבדים ולשפחות ואין קונה. אלה דברי הברית אשר ציווה אדוני את משה לכרות את בני ישראל בארץ מואב, מלבד הברית אשר כרת איתם בחורף. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher nasa lanu Torah semes v'cheinu mitzvah b'zocheinu. Baruch atah Adonai nosein haTorah. יישר כוח to Lizzie. Great reading. יעמוד מורנו הרב חנן בן אליעזר וגיטל לעלייה השישית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים. ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. Amen. ויקרא משה אל כל ישראל ויאמר עליהם, אתם ראיתם את כל אשר עשה אדוני לעיניכם בארץ מצרים, לפרעה לכל עבדיו ולכל ארצו, המסות הגדולות אשר ראו עיניך, האותות והמופתים הגדולים ההם, ולא נתן אדוני לכם לב לדעת, ועיניים לראות ואוזניים לשמוע, עד היום הזה. ולכתכם 40 שנה במדבר, לא בלו שמותיכם מעליכם, ונעלך לבלתם מעל רגליך, לחם לא אכלתם, ויין ושחר לא שתיתם, למען תדעו כי אני אדוני אלוהיכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. I just want to say a word. Rabbi Chuck Simon, who's been a member here for a number of years and is a constant presence here at services, Shabbat in and Shabbat out, has been has retired from working for the Federation of Men's Clubs, the Jewish, at the conservative movement for many, many years. How many years you worked there? 30 years or so. And he retired just a few years ago, and he's been active with all sorts of projects, among them helping Masorti congregations in France. He's been very devoted to this project. But there's one project that just came to fruition, which is that he's also a writer, and he published recently a book called Talmud Night, which is a story that is, of course, relates to Judaism, to Torah, to Talmud, and also it's witty and funny, and maybe people can purchase it if they're interested. Talmud Night, so talk to Chuck and you can get a copy of his book. יעמוד חיים יעקב בן יהודה אריה לעלייה שביעית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ותבוא למקום הזה, ויצא סיחון מלך חשבון, ואוג מלך הבשן לקראתנו למלחמה ונקם. וניקח את ארצם, ונתנה לנחלה לראובני ולגדי, ולחצי שבט המנשה,
ושמרתם את דברי הברית הזאת ועשיתם אותם למען תשכילו את כל אשר תעשו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Please rise. They will chant Chatzi Kaddish. Kadash Merabah, Bama Divra Kirte V'Amlich Malchute, V'chayechonu yomechonu u'chayedek kol Beis Yisrael Ba'gala u'bizman ha'ariv v'imru amen yesh merabah mevorach ya'lam u'lam g'maya yitbarach Vitnase, Vithadar, Vithala, Vithalash, Megrucha, Brifu, Le'elamin, Kol Birchata, V'shirata, Tush V'chata V'nechemata, Lamiran V'halma, V'imru Amen. You may be seated. Ya'amud. Morenu Arav Moshe ben Yaakov ve'Aliza, maftir. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach Le'olam Va'ed. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu et Torato. Baruch Ata Adonai Noten HaTorah. Amen. ותבוא המקום הזה, ויצא סיחון מלך חשבון, ואוג מלך הבשן לקראתנו למלחמה ונקם, וניקח את ארצם, וניתנה לנחלה לראובני ולגדי, ולחצי שבט המנשה, ושמרתם את דברי הברית הזאת, ועשיתם אותם, למען תשכילו את כל אשר תעשו. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Natan Lanu Torat Emet V'chayei Olam Nata B'Tocheinu. Baruch Ata Adonai Noten HaTorah. Amen. Another great rabbi who honors us here with his presence, and his wife Felicia, who after his retirement also for how many years? 3 years. No, you've been in the Huntington, 31 years in Huntington Jewish Center. And to my knowledge, you have not written any books yet, but your daughter has. So, okay, somebody in the family has. יעמדו העולים להגבהת ולגלילת התורה. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי Turn now to the 6th Haftarah of Consolation. We have one left. Next week before Rosh Hashanah, the 6th Haftarah of Consolation is on page 161. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar B'Nevi'im Tovim V'Ratza V'Divreihem Hanemarim Be'emet. Baruch Ata Adonai Habocher B'Torah Uv'Moshe Avadoh
ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק. קומי אורי כי באורך וכבוד אדוני עלייך זרח, כי הנה החושך יכסה ארץ וערפל לאומים, ועלייך יזרח אדוני וכבודו עלייך יראה. והלכו גויים לאורך ומלאכים לנוגה זרחך. שאי סביב עינייך וראי כולם נקבצו ואולך, בנייך מרחוק יבואו ובנותייך על צד תאמנה. אז תראי ונהרת ופחד ורחב לבבך, כי יהפך עלייך המון ים, חיל גויים יבואו לך. שפעת גמלים תכסך, בכרי מג'ן ויפה, כולם משווה יבואו, זהב ולבונה יישאו ותילות אדוני יבשרו. כל צאן קדר יקבצו לך, אלי נוויות ישרתונך, יעלו על רצון מזבחי ובית תפארתי אפאר. מאלה כאב תעופנה וחיונים אל ארובותיהם, כי ליים יקבו. ואוניות תרשיש בראשונה להביא בנייך מרחוק, כספם וזהבם איתם לשם אדוני אלוהיך, ולקדוש ישראל כפארה. ובנו בני נכר חומותייך ומלכיהם ישרתונך, כי בקצפי הכיתיך וברצוני ריחמתיך. ופיתחו שערייך תמיד, יומם ולילה לא ייסגרו, להביא אלייך אל גויים ומלכיהם נהוגים. כי הגוי והמלאכה אשר לי לא יעבדו יאבדו, והגויים חרוב יחרבו. כבוד הלבנון אלייך יבוא, בראש תדהר ותאשור, יחדיו לפאר מקום מקדשי ומקום רגלי אכבד. והלכו אלייך שכוח בני מענייך, והשתחוו על כפות רגלייך כל מנעצייך, וקראו לך עיר אדוני ציון קדוש ישראל. תחת היותך עזובה ושנואה ואין עובר, ושמתיך לגאון עולם משוש דור ודור. וינק חלב גויים ושוד מלאכים תינקי, וידעת כי אני אדוני מושיעך וגואלך אביר יעקב. תחת הנחושת אבי זהב, ותחת הברזל אבי כסף, ותחת העצים נחושת, ותחת אבנים ברזל. ושמתי פקודתך שלום, ונוגסייך צדקה. לא ישמע עוד חמס בארצך, שוד ושבר בגבולייך, וקראת ישועה חומותייך ושערייך תהילה. לא יהיה לך עוד השמש לאור יומם, ולנוגה והירח לא יאיר לך, והיה לך אדוני לאור עולם, ואלוהיך לתפארתך. לא יבוא עוד שמשך, וירכך לא יאסף, כי אדוני ילך לאור עולם, ושלמו ימי אבלך. ועמך כולם צדיקים לעולם,
Yershu Aretz Neitzer Matai Maseyadai Lehitpaer Hakaton Yeh La'elef V'Hatzair L'Goy Atzum Ani Adonai B'Ita Achishena Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Olam Sur Kol Olamim Tzadik B'Chol Adorot Ha'el HaNe'eman HaOmer V'Yoseh HaMedaber U'Mekayem Shekol Devarav Emet V'Tzedek Ne'eman Atahu Adonai Eloheinu V'Ne'emanim Devarecha V'Davarecha Midavarecha Achor Lo Yashuv Rekam Kel Melech Ne'eman V'Rachaman Ata Baruch Ata Adonai Ha'el HaNe'eman B'Chol Devarav Rachem Al Tzion Ki Hi Beit Chayenu V'Lalu V'Nefesh Toshia B'Mehira V'Yameinu Baruch Ata Adonai V'Samer Tzion B'Vaneha Samcheinu Adonai Eloheinu B'Eliyahu Hanavi Avdecha V'Malchut Beit David Mishichecha B'Mehira Yavo V'Yagel Libeinu Al Kiso Lo Yeshed Zar V'Lo Yinchalu Od Acherim Et Kevodo Ki v'shem kodshecha nishbata lo shelo yichbe neiro li'olam va'ed Baruch ata Adonai Magen David Al HaTorah V'al Havodah V'al Hanviim V'al Yom HaShabbat Hazeh Shenatata lanu Adonai Eloheinu Likdusha v'limnucha L'chavod u'letifaret Al HaKol Adonai Eloheinu Anachnu modim lach U'mevarchim otach Yitbarach Shemcha B'fi kol chai Tamid li'olam va'ed Baruch Ata Adonai Mekadesh HaShabbat This week's Parsha is famous for its list of blessings and curses. In the Torah, the curses were announced in a very dramatic way. The people had to go up to Mount Ebal and make an altar out of stones, and they had to cover them with plaster and write the words of the commandments on them. After that, half the tribes had to go to Mount Gerizim and half stayed on Mount Ebal. The tribes on Mount Gerizim had to read the list of blessings to the people, and the tribes on Mount Ebal had to read the list of curses. When we read the blessings and curses just now, we also did it in a very special way. All of the curses are in one long Aliyah, and the person reading the Aliyah has to read it as softly as possible. That's probably because the curses are really terrible, like God will change the rain into powder and it will gush down from the skies and bury you. Today, I want to ask 2 questions about the curses. First, did Moshe really believe that if the people did not do the mitzvot, that these terrible curses would happen? Or was he just trying to motivate the people? And second, why are there so many more curses than blessings? At first, I thought that Moshe really did believe that the curses would happen. After all, Moshe had personal experience with God's power and what happens when you don't listen to God. There's a story in the book of Bamidbar when the people are complaining that they don't have enough water. However, God tells Moshe to raise his staff and order the rock to give water. However, Moshe was so overcome by anger that instead of following God's command, he hits the rock not once but twice. God is so upset, he tells Moshe that he is not allowed to enter the land of Israel. But Rashi offers a different perspective on the blessings and curses. He says that the reason Moshe told the people these curses was not necessarily because he believed that they would literally happen, but because the curses were educational. Moshe is offered these blessings and curses to motivate the people to do the mitzvot. There is a famous Jewish saying that goes, Mitoch shelo lishma ba lishma, which basically means, even if you start to do the right thing for the wrong reason,
you will finally come to do it for the right reason. Moshe is betting that if the people start to do the mitzvot because they are afraid of the curses and want the blessings, they will realize over time that it actually feels better to follow God's laws. I have some experience with this educational philosophy from playing the piano. At first, my parents had to force me to practice. Even if I tried to get out of it, my parents made it clear that there was no way to escape. I had to do it whether I liked it or not. But over time, I discovered that playing the piano was something that could be enjoyable. To be honest, I still resist sometimes, but I also understand the importance of practicing because of what my parents taught me. My second question is, why are there so many more curses than blessings? The blessings only take up 11 psukim, but the curses take up 53 psukim. I think Moshe knew that the curses would be more motivating to the people. The people had already been very rebellious, even though they had seen all the blessings that God had given them, including parting the Red Sea and giving them manna to eat. But they still didn't trust God and complained all the time. Bnei Israel were kind of like a person who is maturing. When they were first in the wilderness, they complained like a child. Now they are more like a rebellious teenager. Moshe, as a wise parent, understands that the curses will be more effective in motivating an oppositional teenager to go on the right path. Rabbi Abraham Joshua Heschel, whom my school is named after, believed that the curses in our parasha are useful because they add urgency to our relationship with God. As Rabbi Heschel put it, we stand on a razor's edge. It is so easy to destroy, to insult, to kill. For that reason, he teaches that we each need to see ourselves as half guilty and half good. I think what Rabbi Heschel is saying is that you have to act as if everything is balanced and one good or bad deed can tip the balance. This idea is sort of like the tribes from this week's parsha. They're standing on two mountains with 6 tribes on one mountain and 6 on another, perfectly balanced. This is also kind of like the image of God on Rosh Hashanah, putting our good deeds and our bad deeds on a scale and seeing if one or the other will tip the balance. In my Dvar Torah, I've talked about a few dramatic images. The first was the dramatic language of the curses. The second image was the 12 tribes on 2 mountains, listening as the Leviim stood in the middle and said all the curses and all of the blessings. The next image was from Rabbi Heschel, who said that we stand on a razor's edge between good and bad. And the last image is God weighing our deeds. If, as Rashi says, these are educational images, I hope that one of them motivates you to think about how you want to live your life in the new year. Shabbat Shalom. Mishaberach Avotenu Avraham Yitzchak veYaakov Ve'imotenu Sarah Rivka Rachel v'Leah. May the one who blessed our ancestors bless Lev ben Yochanan veEsther, who has come forward this day to the reading of the Torah in recognition of his desire to live a worthy Jewish life. Lev, you arrive at this moment fully aware of what it means to stand before the congregation and celebrate your Jewish education and your Jewish identity. You are deeply connected to your family's history and have been shaped by their hopes and dreams for you. You speak the languages of your parents and grandparents, Slovak, Czech, and English,
and you are the first in your family to speak Hebrew as well. You are deeply rooted in the communities of Eastern Europe, traveling often with your family to visit relatives and participating in a Jewish summer camp as part of a delegation of Slovak campers. You are inquisitive and observant and interested in finding patterns in the world around you. May these gifts, as well as your love of piano and swimming, continue to sustain and challenge you. May God bless you with a continued sense of connection to your family's story, and with the creativity and courage to add your own voice, your own passion and experience to that narrative. May you always see yourself as the blessing you are, and may you work to bring blessing to the world around you. May God continue to be with you and in the life that lies before you, just as God has been with you from the day of your birth until now. May it be God's will that you continue to grow in body and spirit, in wisdom and humility, in the love of all creatures, in faithfulness and courage, surrounded by your beloved family. And may you always be regarded as gracious and wise in the eyes of God and all humanity. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha, Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka, Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. Matalon. סדר הכנסת התורה. Lev will lead us on page 183. Yehalelu. חסידיו לבני ישראל עם קרבות הללויה הללויה מזמור לדוד אבו לאדוני בני אלי אבו לאדוני כבוד ועוז אבו לאדוני כבוד שמו השתחוו לאדוני בהר הקודש כל אדוני על המים אל הכבוד ירים אדוני על מים רבים כל אדוני בכוח כל אדוני בהדר כל אדוני שובר ארזים ושבר אדוני את ארזי הלבנון וירקידם כמו עגל לבנון וסיריון כמו בן רמים כל אדוני חוצב להבות אש כל אדוני יכין מדבר יכין אדוני מדבר קדש כל אדוני יכול אל איילות ויחשוף יערות ובחלום לא וכבוד אדוני למה מוליש וישב אדוני מלך לעולם אדוני עוז ועמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום עץ חיים היא למה חזיקים בה ותומכיה מאושר דרכיה
כל נתיבותיך שלום, השיבנו אדוני אליך ונשוב, האש ימינו ככרם. Please be seated. On behalf of the entire community, I want to say Mazal Tov to Lev, his parents, his entire family, and all his loved ones. You've done a really wonderful reading of the Torah and great Dvar Torah. I hope you take in the joy and the pride in this moment. Also, Mazal Tov to Noah, Chantal, and Lennox Ginsberg on the birth of their daughter and sister Marion Sutton Ginsberg. We want to invite everyone to come to Kiddush in the third floor of the community house after the service is concluded, and it's sponsored by Lev's parents in honor of his bar mitzvah. I want to also offer condolences to Beatrice Cooper and her entire family on the death of her husband, Chuck Cooper, who was a member here for many, many years, together with Beatrice. And also to offer condolences to Paul Felcher and Gary Peterson and their children Esther and Lev on the death of Paul's mother, Carol, to Craig Charney and his son, Ariel Charney, on the death of Craig's mother, Lena Charney, and to Benjamin Friedman and Angeline Foronda Friedman and their children, Javier and Sophie, on the death of Benjamin's father, Mordechai Friedman. I would like to invite everyone to come this evening as we initiate or intensify the journey towards Yamim Noraim, and we begin with Slichot tonight to hear the melodies, to connect with the themes of the prayers that are going to accompany us during Rosh Hashanah and Yom Kippur, and to begin to intensify the process of tshuva, so that we don't arrive at the door of Rosh Hashanah a week from tomorrow night unprepared. There's some path that we have, there's a ramp we have to walk on before arriving here on Sunday night a week from tomorrow. And we have this opportunity, wonderful opportunity tonight for Slichot, our communal Slichot, which will begin at 8:30 with Havdalah. Everything will be in the community house on the third floor. We'll begin with Havdalah. There will be a a teaching by Rabbi Dr. Erin Leib-Smokler, who is the Director of Spiritual Development at Yeshivat Maharat, and she's also a fellow at the Hartman Institute. And she's a really wonderful teacher. I was on a panel once with her. She really has remarkable insights about spirituality and spiritual life, and she will be here to teach us tonight. We will then, after the teaching, we'll have a little time for coffee and socializing, and then at 11 p.m., back on the third floor, we'll have our Slichot service. Beginning on Monday, this coming Monday, in the morning minyan, which always begins at 7:30 on weekdays and 9:30 on Sunday, every morning there will be a 15-minute Slichot period for Slichot, 15 minutes before the service, that is beginning at 7:15 on Monday, and then the service will proceed, the Shacharit, at 7:30, and concludes every morning with a sound of the shofar, also to get us ready for the Yamim Noraim. On Tuesday, this Tuesday at 7 p.m., we are having a session conducted by Rabbi Michael Bonio and Ari. I don't know where Ari is, but standing there in the back. That will be to allow people who have experienced the death of a loved one this year, or not necessarily this year, in past years, who find themselves with a challenge of an empty seat at
at the holiday table or an empty seat in shul and want to get together to share and to find out how to navigate this challenge of the absence or the presence of an absence of a loved one. It will be at 7 p.m. on Tuesday. On Wednesday, Dan and I will hold a second session of our 3-session series called Chatanu Lefanecha, Tuning Our Souls for Tshuva, which is the singing of certain liturgical poems that are appropriate for this time, of Slichot, and with some commentary and some reflections. You don't have to have attended the first one to attend either the second or the third one, and the third one this Wednesday at 7 p.m. in the Rabbi Rachel Cowan Chapel. Finally, a couple of things about the Yamim Noraim themselves. As you know, as we've said, and you received an email, if you've renewed your membership, you know that you either have already received your entrance card, or you will receive it because it was put in the mail 3 days ago. And so it will get to you with plenty of time. If you have renewed your membership after September 6th, which was the deadline for having your entrance cards in the mail, if you renewed your membership after September 6th, your cards will have to be picked up here in the community house beginning on Wednesday, Thursday, Friday, and then there will be an opportunity to pick them up on Shabbat at Kiddush as well. So you have received an email with all the information. The times for picking up the entrance cards are also printed in Kol Yishurun, I believe. We begin at 8 in the morning until 6 p.m., I think it is, Colin? From 8 in the morning till 6 p.m. As well, on Friday, of course, it's going to be a little earlier, as well as on Shabbat morning at Kiddush. Now, if you fail to either receive your cards in the mail or pick them up, you can still pick them up at services themselves. There will be a will call table where people will be able to pick up their cards. It will take just a little longer because we have to verify your identity and so on, and so better to pick them up in person here during the week. Finally, well, not finally, if you have not renewed your membership, what are you waiting for? It's almost Rosh Hashanah, and so you've already left it to the last minute, so please don't be late, because if you want the opportunity to pray with the community, with your community, you need to renew your membership as soon as possible. There are a few people who haven't done it yet. We have, we have also the opportunity for people to volunteer as ushers and greeters during the Chagim. You'll find the information in the Kol Yishurun. As Felicia reminded us last night, this is a time of soul search, of joy, of introspection, of community, of prayer, and in which we invoke God's mercy and compassion, rachamim, love. And many of us get very agitated when it comes to the Yamim Noraim, the days before or the weeks before, or when we come into the synagogue, we all of a sudden feel agitated about the cards, about the security inspection, about the seats, about all sorts of things. We beg you to take a deep breath. Always take a deep breath. Remember what we are here for. Remember what's the ultimate purpose of our being here in community, praying together on these very special days, which are unique, which are a great opportunity for our spiritual work and for our spiritual growth. And so, and even if you have something not nice to say to someone, take a deep breath before you say it and stop yourself. And remember, we're a community and we want fellowship and love to prevail, and that will impact our services positively. After Kiddush, we have the third session today of the 3-session series on the Yamim Noraim. Cantor Dave Mintz will be exploring the history and the meaning of Kol Nidrei. So we will let you know during Kiddush when it's time to come. Is it here or in the chapel? Do we know?
in the chapel, in the Rabbi Rachel Cowan Chapel. You really want to hear what Kol Nidrei is about. It has a fascinating story and, of course, a fascinating meaning. We invite everybody to rise for the service of Musaf, which begins with Chatzi Kaddish on page 184. יגדל ויתקדש ורפא אמן. בעלמה דברה קירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב ואמרו אמן יש מרבה מברך לעולם ולעולם יתברך ויתפאר ודרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה שבין קודשה ברכו להאמין כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה במניין בעלמה ואמרו אמן. ימידה מוסף on page 185. אתה, אדוני, אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל העליון, קובל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואמהות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה, אדוני, מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני בחיים הקדים אתה רב להושיע, מוריד הטל, מכלכל חיים וחסד, מחיי מתים ברחמים רבים. סומך נופלים ורופא חולים עתיר אסורים, קיים אמונתו נשען עפר. מי כמוך בעל גיבורות וידם מלך, מלך מביתו חיים מצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני וחיי המתים. נריצך ונקדישך כסוד שיח שרפי קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו. כבודו מלא עולם, משרתיו ושואלים זה לזה, איה מקום כבודו לעומתם, ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומו, ממקומו הוא יפנה ברחמים, ויחונם המייחדים שמו, ערב ובוקר בכל יום תמיד, פעמיים באהבה שמע אומרים, שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד הוא אלוהינו הוא אבינו הוא מלכנו הוא מושיענו והוא ישמיענו ברחמיו שנית לעיני כל חי להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם ובדברי קודשך כתוב לאמור, מלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. מלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגידות לך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך
ברוך אתה אדוני האל הקדוש. May be seated in Kadisha Lem, page 203. יתגדל ותקדש מרבה ועלמה דברה כאילו תבבליק מלכות בחייכון ובימכון ובחיי כל בית ישראל בעגלה בזמן קריב ואמרו אמן יש מרבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם וינשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמן הקודש הברכו לעילם עם כל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה
Dami kan mama vimru amen. אמן. תתקבל צלותינו ונבואותינו לכל ישראל קודם עבון וישמע ואמרו אמן. יהיש למרבה מן שמיים וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. In Kelohinu, page 204. En Kelohenu, en Kadonenu, en Malkeinu, en Kemashienu, non como nuestro Dios, non como nuestro Señor, non como nuestro Rey, non como nuestro Salvador. Salvador, no del Adonai, no del Malkeinu, no del Mashiach, nuestro Dios, lo haremos a nuestro Señor, lo haremos a nuestro Rey, lo haremos a nuestro Salvador. Sos nuestro Salvador, Adam sheiktir, avote, lefanecha et kedor es dasamim, yanaranaina, All the kids rise, עלינו לשבח לדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים, לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש, ברוך הוא שיולד השמיים ויוסד ארץ ומשה וגדול בשמיים, עלו שכינת וזו. על כן נקבל תיבות עוזר. קבלו כולם את עול מלכותך, תמלוך עליהם למועד. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. למען והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד. ושמו Those who are in mourning and those who mark a yortzeit, please remain standing. You'll find the Mourner's Kaddish on page 207. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה קירותי וימליך מלכותי, חייכון וביומכון וחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה אמריכו, ואלה מן כל ברכתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, דמירן ועלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. And now we conclude. Lev Adon Olam is on page 211. אדון עולם אשר מלך
בטרם אויב ציר נקרא, בעת נסע וחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא, ואחרי תקרוא הכל, לבנון ימלוך נורא, והוא היה והוא עובד, והוא יהיה בתפארה, והוא אחד ושני, להמשיל לו, להחביאה, והיא ראשית, והיא תכלית, ולא העוז והמצווה, והוא אלי וחי כהני, וצור חבי ועשרה, והוא ניסי ומנוס בי, מנת כוסי ביום אקרא, בידו אף קיבלו בי, בעת אישן והעירה, ואמרו כי כביעתי, אדוני לי ולא יירא. All the kids under the talit. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום, ויעשה לך שלום, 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 ויעשה לך שלום, ויעשה לך Shalom. Shabbat Shalom. Everybody invited to Kiddush, third floor.